אני ישראל גרוס, ואני הקמתי מיזם שאנחנו עוזרים לעסקים וחברות לפתח אפליקציות. איך הכל התחיל? זה סיפור מעניין, שהייתי שכיר, כמו כולם במשק, שכירים, עובדים, קמים בבוקר, יש מקום ללכת לעבוד, מסיימים, ואחריי המבול, אתה הולך, מי שאחרון מכבה את האור, ונגמר לך היום, ואתה הלכת הביתה רגוע, לא מעניין אותך. ובאיזשהו שלב אמרתי לעצמי, אני רוצה להיות יזם, אני רוצה להקים משהו בעצמי, לא להיות, לעבוד אצל מישהו אחר ולפרנס אותו, אני רוצה לפרנס את עצמי, לדאוג לעצמי. וקמתי בבוקר, החלטתי להיות יזם. היה לי את הרעיון להתבשל בראש הרבה זמן, והמעבר הזה מלהיות שכיר, להיות יזם, זה מעבר קשה וגדול. במעבר הזה אתה צריך לקבוע לעצמך את הלוחות זמנים ואת היעדים, אף אחד לא יושב לך לראש ויגיד לך בום, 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 תתחיל לעבוד. אתה צריך לדאוג לעצמך, להכין תוכנית עבודה, לדעת מה אתה עושה, איך אתה עושה את זה, ובזמן הכי טוב, הכי מהר. תבחר אנשים מאוד טובים לידך, וכמו ששמעתי משפט של יזם שאומר, שאתה תהיה הכי מטומטם בחדר. אבל יותר מזה, אתם צריכים את השותפים שלך שכל אחד יהיה מתחום אחר. אל תבואו שלושה אנשי טכנולוגיה ותפתחו מיזם טכנולוגי. אתם צריכים את האיש עיצוב, את האיש שיווק, את התכנת ואת המפתח עצמו. יש לך בעצם לשלב את כל הדברים האלה בהייטק, אתה צריך אותם ביחד. אתה לא יכול לבוא איש שיווק ולפתוח עם מיזם. אתה צריך לקחת לך אנשים צוות מאוד טוב לידך. אנחנו ביור סטארט-אפ, שונה מכל מיזם אחר, שאתה מגיע ואתה רוצה שמישהו יפתח לך איזה מוצר, כולם אשר אומרים לך בתשלום, אוקיי, כמובן, יש לך, זה עולה לך ככה וככה, לוחות זמני ככה וככה. אנחנו אומרים לך לא. יש לך רעיון טוב, הרעיון שלך מספיק טוב ותוכל להתמודד איתו, בוא אלינו. אנחנו לא תצטרך אצלנו לשים את הכסף מזומן על השולחן. אנחנו נכנסים שותפים איתך במיזם. אנחנו נכנסים איתך במיזם, לוקחים את הסיכון על עצמנו גם. וברגע שאנחנו לוקחים את הסיכון על עצמנו, אנחנו מורידים לך את עלויות פיתוח, עיצוב, את כל הידע הזה שאתה צריך, אנחנו איתך ביחד כל הדרך. ואנחנו נצליח איתך ביחד. לא תצטרך ללכת להוציא כספים שאין לך, ואי בוודאות הזאת, אנחנו פה, ואנחנו שמים את הזמן, את הידע שלנו, ואנחנו נוציא לך את המוצר המושלם.